מה קורה חברים, אנחנו בסרטון חדש ומגניב ומצחיק, כשהאגו משתלט עליך, זה הכותרת, בואו נראה. בואו נוצוי כאילו בלידה של תאומים. והוא גם היה קירח, ואנחנו יודעים שכל הקרחים הם אנשים מוזרים. וואו, מה זה, תרגיל חדש? הוא ראה את זה בטח בטוטוריאל ביוטיוב. טוב, זה בטוח אגו, כן, זה משקל מטורף, שהטווח תנועה שלו על הפרצוף. למה הוא נראה כמו הלק הוגן? אתם מכירים את זה ב-WWE? הלק הוגן? היה אז? לא יודע מה קרה איתו עכשיו. ולמה הביצים של הגבר הזה בפרצוף של החבר שלו? אני לא חושב שזה כזה נוח. No rep believe. וואה, אפילו המשטרה בא לעצור את החבר'ה שעושים קרוספיט. סתם צוחק. זהו? זה מה שהוא עשה? סתם מרים את העד למעלה. לפחות הוא מעבר את הבית צ'כי, כי אנחנו יודעים שהוא לא שם דיאודורנט. ויש הרבה כאלה שלא שמים דיאודורנט. אוקיי. אוקיי. למה לא יכול לרדת עד למטה? זה מעניין. מעניין מה עובר לו בראש, זה תמיד מעניין אותי, כאילו מה... אוקיי, מה עובד על השרירי המותניים? מה יש לו, זה תחרות של קודים סלוני בהמשך? ולמה יש לו כובע של השקעת שם? מאמן פוקימונים? הוא נדפק עם הראש איפשהו? הוא נדפק... אמר לכולם לטעות בסטייל, ואז הוא נדפק ונפל. זה קורה לכולנו רבותיי, אין מה לעשות. בסדר, כמה שהוא צוחק עם זה, זה בסדר. הייתי גם משפח מצחוק עם זה על ידי. הוא אפילו מצליח לעזור לו להרים את זה. תניח, מה? So here we go, get my arms situated up in here. בואו, מה זה המכונה הזאתי? Get my legs a little bit higher up. Okay, buttocks, give me a little nice stretch in the buttocks. אגב, אין משהו מוזר בסרטון, זה פשוט ככה הוא נתקע לפעמים, כנראה שבפלאפון שהוא צילם, זה... מה הוא עושה? זה באמת מטומטם מה שהוא עשה, ומה זה לעזאזל? אפילו אישה שיושבת שם מצד שמאל עם החולצה כחולה מסתכלת עליו כזה מה הוא דפוק? וואלה אני מעדיפה לקחת עכשיו שלוק מים מאשר לראות את הדבר המגעיל הזה שהוא עושה. תשתי, תשתי! גם אני לא רוצה לראות את זה, מפריע לי. יפה. עכשיו עושה פילאטיס מכשירים. בסדר, קצת למתוח את הרגליים, זה חשוב, זה טוב לבריאות. כולם מסתכלים עליו בשוק, למרות שעכשיו זה שמצלם את עצמו נראה כמו איזה בן אדם שבמיוחד עם הכובע הזה, זה מאלה שהארסים האלה שבאים לחדר כושר לדבר עם האנשים ולא להתאמן, זה 90% לדבר ו-10% לעשות יד קדמית וחזה, כי זה הדברים הכי חשובים לגבר. יפה, הוא גם נפל. בסדר, גם ראיתי שזה עם שני חברים, כי בחיים הוא לא יצלם בן אדם שהוא לא מכיר כל כך קרוב, מבלי לקבל איזה ביתה בפרצוף. וזה החלק הראשון רבותיי, בואו נתראה בחלק השני. חזרנו לחלק השני, למה זה שני חלקים? כי זה 3 דקות סך הכל הסרטון. זה לא הולך להיות איזה 4 שעות, זה שני החלקים האלה. אז פה, אתם לא בונים שריר, זה הכותרת? בואו נראה באמת הם בונים שריר או שהם לא בונים שריר בכלל. למה שלא נראה לי? במיוחד עם הפלנט פיטנס הזה. למה הוא לא בא שמישהו... וואו, מה זה מגרש השדים? זה יכול להיות בסרט אימה. במיוחד שהוא כאילו... הראש שלו יורד למטה בלי שליטה. הוא יכול להיות זומבי, הוא יכול להיות ניצב זומבי. שאלה אם הוא מרגיש משהו בחזה כשהוא עושה את זה, זה מעניין אותי לדעת. כאילו, אתה מרגיש משהו? שסתם מעמיס משקל ו... חושב שהחזה יתפתח עם משקל מטורף. לא עושים ככה, אחי. מה הדבר הזה? מה הוא עושה? מה...
למה לעשות וריאציה מטומטמת? כאילו המכשיר נועד לחתירה בלבד. תסתכל, הנה יש לך בן אדם מצד ימין שלך. תסתכל על הבן אדם מצד ימין, תראה, הנה הוא עושה יחסית סבבה, אני אעקוב אחריו. לא להמציא דברים חדשים שלא לא הומצאו בעבר. עם התנועה הזאת, הברכיים של הבחור הזה יהפכו להיות ג'לי. פשוט גועל נפש. ולמה הוא עם גרביים? סתם הוא עם גרביים? מדהים פשוט. באמת השיר הזה היה צריך להיות בסרטון הזה. זה נגיד אפשר, אני חושב שאפשר להגיד שהוא צלם אותו ככה בצד, כי הוא גם לא מצלם את הפנים, אז הוא מנסה כשהוא לא יראה אותו. מה זה החרה הזה? אני שונא את האנשים האידיוטים האלה שעושים טווח תנועה כזה, דופקים את המשקל על כל הרצפה שכל החדר כושר יראה אותו, וכשאתה בא לתקן אותו הוא לא רוצה לשמוע את הדעה שלך, הוא אומר לא, אני יודע הכי טוב בעולם. שנאה שלי אנשים כאלה. וזה ידוע כאילו שהוא בלי אוזניות, הוא שומע את מה שהוא עושה. אגב, אחי, אגב. כואב לי אגב מלראות את זה. הופה, איזה טווח תנועה בסמית משין, מטורף. אהבתי את הסרט. אלוהים, מה זה? איך הוא יכול לעשות עם הידיים ככה? אני אפילו לא מצליח. מה? לא, זה אנשים מבוגרים, אז זה לא כזה... והנה הוא קירח. אף אחד כאילו לא מסביר להם לגבי התרגיל, כאילו, הם לא רוצים לדעת איך באמת לעשות. סתם הולכים להעביר את הזמן, כאילו, לא להיות עם האישה והילדים בבית, אלא להיות שמה. איזה עצוב זה? כאילו בשבילו עצוב, כן? שישפר את הגב שלו. טוב חברים, זה היה סרטונים, אני מקווה שיהיה לכם אחלה יום. תירשמו לערוץ אם אתם רוצים ככה זה, תלחצו על הפעמון. ואם אתם רוצים ואתם אוהבים את התוכן המפגר שלי, אבל בכיף שלכם, ושיהיה יום נהדר.